Balanced breakfast tutorial with Yellow. שלום, היום אני אראה לכם איך להכין ארוחת בוקר מאוזנת. צעד ראשון לארוחת בוקר מאוזנת. צריך לחמם את מיתרי הקול. תלחץ על ה-C בצבוע כזה. וזהו בעצם, הנה עכשיו העוגה מוכנה, כמו שאתם רואים. ככה. ועכשיו בעצם מכניסים את העוגה לתנור, וזה התוצר הסופי. יותם, תראה לנו את התוצר. ומה יש לנו כאן? יש לנו פה עוגה פראית מאוד. זה מאוד מקוסקס אחר הזה. כן. כאן בעצם יש לנו את רם, הנה הוא מקלף את המלפפונים. כן. אוקיי, אז בעצם עכשיו אני הולך להראות לכם איך מכינים קורנפלקס, אוקיי? זה קורנפלקס מאוד מזין. בעצם יש בו את כל המרכיבים שאתם צריכים. יש בזה פחמימות, יש בזה סוכרים, מים, ובעצם הכל. אז כדי להכין קורנפלקס אתם תצטרכו כוס מיץ תפוזים. זהו בעצם. כמעט שכחתי, אל תשכחו את החומץ ואת הצ'יריוס. אוקיי, עכשיו זה החלק הסופי באמת, אוקיי? אז בעצם כדי ליצור קערת דגנים מאוזנת, אנחנו נצטרך את הדגנים, במקרה הזה שלנו הצ'יריוס, ככה לשים חופן יפה, לא להתקמצל. נראה לי טוב. אוקיי, אז עכשיו המיץ תפוזים בעצם, זה מוסיף המון חלבון וגם המון רוטב סויה, כי זה מרכיבים שמוצאים בדרך כלל במלפפון. וכמובן יש את החומץ, שבלי חומץ אין מרק, אז זה מאוד חשוב לקורנפלקס. אוקיי, אז ככה תוסיפו כמות ככה יפה, לא צריך להגזים. אוקיי, תערבבו. וואו! אוקיי, סליחה על זה. זה לא קורה לי הרבה. עליי. אוקיי, עכשיו לחשיפה הגדולה. הנה המנה שלנו. נראה טוב, נכון? אז זה בעצם קורנפלקס. ואחר כך, אם אתם רוצים שהערכים התזונתיים שלו יתפרקו לכם בגוף, אז בעצם רק תעשו את זה.